ללמה התערוכה האומן הנעלם, אני מניחה ששנה ד' נמצאת בפתח, עוד שנה ואנחנו מסיימים, וכבר עובר בראש מעין מחשבות, מה יהיה אחרי בצלאל, מי יציג, מי יהיה מעצב, מי בכלל ימשיך, איך יראו החיים ומה יבדיל בין אחד לשני, האם הכישרון, האם שיווק, האם ההחלטיות, האמביציה, מה? נתון מעניין ששמעתי, אני לא יודעת אם זה נתון 100% כי זה אני מצטטת לא מהכתוב. חברה שלי באוסטרליה סיפרה ששם עשו מחקר אחרי 9 שנים מי המשיך בתחום האומנותי, ונמצא ש6% המשיכו. ואני מניחה שהנתונים בארץ לא שונים בהרבה. טליה טוקטלין אמרה לי משהו שכמו ש20% ישר אבל אחרי ממשיכים. וזה אומר שיש הרבה מאוד אומנים, בטח מאוד מוכשרים, שסיימו ולאו דווקא מציגים. ואני מניחה, או לפחות מהידע שלי, הצורך ליצור נמצא אצל האדם. ולכן גם אני מניחה, או הנחת היסוד שלי של התערוכה הייתה שיש אומנים לא מציגים שיצרו לאורך השנים ועבודתם לא נופלת מזאת, ולהפך יכולה להיות הרבה יותר טובה מאלה שכן מציגים. יצאתי למסע הקיץ, דיברתי עם הרבה אנשים, ביקרתי בסטודיו של אנשים מקסימים. אני חייבת להגיד שקצת התערערה לי הביטחון הזה. לא כי אין כישרון, יש כישרון ובשפע, אבל מה שאני מרגישה שלמדתי זה שהמחויבות הזאת ליצירה, לעבודה, שאתה קם בבוקר ועובד יום יום מול מישהו שלא יכול להרשות לעצמו לעשות את זה כי יש לו עיסוקים אחרים, יוצרת עם השנים איזשהו פער בהיקף היצירה, לפעמים בחדות שלה.